תשמעי, זה מאוד פשוט. את לוקחת מייל ארוך, עדיף לו שלך, שופכת עליו קטשופ, אמבה. לא, אתה לא מבין אותי. שוב, רק רגע, rewind, stop, w, play. איך בעצם הפכת להיות הומלס? מה קרה לך לפני זה? לפני זה? את האמת, זה סיפור מרגש. אני הייתי החיית האישי של אשת ראש הממשלה. לא נכון, סקופ. ומה קרה? מה שקרה זה, אני תפרתי לה בגדים מהממים.